זריהו. זמן. זמן. סלאביק בן סבלמה? הלו! סלאביק בן סבלמה? לא, גברי, לא שילם. למה אתה? אתה רוצה להראות אותו? לא, איזה תורה להיות משה רבינו. אשרי יושבי ביתך אשרי יושבי ביתך не включено было. תקדם. יום שני. יום שני? נכון. Давид, положишь сюда. יוסף אוכל על כלים לבד פעמים, אני בא לצלם. תקום בבניין השני למטה, לא טוב. אני רוצה לראות סרטוני. אירוע טוב בטלוויזיה. תודה לגבורה, אפשר להפסיק לדבר. דברים מסרט שלי, קמחה לפיסך פעם אחרונה. מישהו רוצה לתת. איציק, הזמנתי של הסיפה מהמולדת, אמרת האם אבות לא יש כאילו חד פעמים יפים מהמולדת להפתרה שלי. נכון? אתה מבין, שלומי? זה עכשיו סרטון נראה אותך, אתה תקן לעזור. אין לי כלום. אין לי. בין 100 ל-200. כל סגובה מ-1,800 שקל מתקבלת בברכה. למעלה. לא. סגובה מת. אורי, כן הדבקת אותי? נראה לי כן. הדבקת אותי? מה? אתה לא יכול לדלם העובדה שנשאר חמישית בקבוק. מה אתה משמיץ פה את הציבור? חמישית בקבוק נשאר. אתה יודע איזה מלחמה הלך להם ביום שבת? משא ומתן עם סוריה יותר קל. למה אין פחדניות? אחר כך. קודם כל הוא מסיימים מסך. מה הוא רוצה? לא תראו אותי מסיימים עם שווה לי שווה. הוא בכלל לא בחור. קודם כל שאני אהיה בחוק. הוא בכלל לא בחור. הוא בכלל לא בחור. לא עובד. יש לי, כולה עבודה. הנה, כותב. כולם נהיו פתאום גבורים פה. כותב. אני הולך. לא אתה בחור? מה עניינך מהו? הוא בחור. ויש לי בן נכון. הוא בחור. לחיים, ברוך אתה אדוני יוחנן שהכל יהיה לדברו. אמן. אמן. אתה לוקח רגלי. אפשר? היסטוריה. לא הייתי מחדש לך שהיהודים הולכים? אין לו שישה בסדר. בבקשה, חבר ספרוני. רגע, מי שם פה 100? זה הרופא הדוקטור פוני. פוני.
ואני שמתי 50. להתראות חבר'ה. מאיר, כפי. כן. 40 שקל. רגע, לאט, חבר'ה, אני לא רושם, זה לא טוב. פישמן 50. רגע, פולי שם 100. פולי 100. מאיר פישמן 50. פישמן 50. מאיר הורוביץ 40. מאיר הורוביץ 40 ועוד מישהו 50. נדמה לי זה... מודי. מי זה מודי? מי זה מודי? מרדכי. מודי. טנברג, נו. מי? מודי. אולי, מה אתה רוצה? טנברג. מי? קיבלת אני פלקה? חשבתי שאתה לוקח ביסקי. לא. זה של... 50. זה מתי? ביסקי. איפה דורי? דורי פה? די, תודה. הלך להביא קרח. דוריה ברק. חג שמח בינתיים. איפה? חסים פה? הלך. הוא לא בכור? הוא בכורה. אלעד אני אומר.